פרשת משפטים, לכאורה, מקומה תמוה כאן, כי היה מתאים, אחרי מתן תורה, בניין בית המקדש, תרומה, תצווה, וכולו. משל למה הדבר דומה? אחרי שהם מתארסים, בונים בית כדי להיות שם. סנהרנה, המלך שלמה, ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. חתונתו למתן תורה, דבקות בשם, משכן. תשובה, לא, אי אפשר לסבול את העוול. אם יש עוול בחברה, אין משפט. רצה לשמו משפט, מצא מספח. הכל זה דיבורים באוויר. אנחנו לא נגד דיבורים באוויר, אבל הם צריכים לבוא לידי ביטוי במציאות. והדבר הראשון, שלא יהיה עוול לאנשים שלא עשו שום דבר. גם הסנהדרין, שממונה לעילא ולעילא למשפט, הוא על יד לשכת הגזית של בית המקדש. ולכן, אומר רש"י, לא כתוב אלה המשפטים, אלא ואלה המשפטים. אלה זה דבר חדש, ואלה מוסיף על הראשונים. זה לא נושא אחר. זה אותו נושא של עשרת הדיברות, העליונים, הנשגבים, שבאים לידי ביטוי במציאות הארצית. ולכן, משה רבינו, לפני הכל, הוא יושב מבוקר עד ערב לעשות משפט. כל כך הרבה שיתרו אומר לו, אי אפשר, אי אפשר. נבול תיבול. אתה לא יכול, והעם יחבך כבתור. אז אתה צריך שריה, שרה צריך... ומשה רבינו לא חשב שצריך שרי עשרה וזה. אבל הוא פחד שלא ישפטו נכון ויעשה עוול לבן אדם. ולכן הוא יושב מבוקר עד ערב. חז"ל אומרים, יש גמרא, שבת י' עמוד א', רב חיסדא ורבא ורב הונא, אבו יתלי בדינא כולי יומא, ישבו בבית דין כל היום, ואבקש, אבקה, חליש, ליבאיו. הלב שלהם נחלש, זה החליש אותם, גם החליש אותם גופנית, צריך לאכול, צריך לשתות, לא יודע, צריך לנוע, וגם נפשית. במקום ללמוד דברים עליונים, כמו עשרת הדיברות, עניינים, הוא חייב לי כסף, כסף. ראה רבי חייא, תנא להו רב חייא, לא רבי, רב חייא בר רב מדיפתי,
ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב. אני מדלג. כל דיין שדן דין אמת למיתו, אפילו שאחת, מלא עליו הכתוב, כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא, מעשה בראשית, כתיב אחריו יעמוד העם מבוקר עד הערב, וכתיב התם, וירב ויבוקר יום אחד. הוא שותף לקדוש ברוך הוא, במעשה בראשית. כי ריבונו של עולם ברא את העולם בצורה כזאת, שיש בריאה חופשית, ואפשר לעשות עוול. אז למה הוא ברא העולם כזה? בחירה חופשית. אז מה יהיה? בשביל זה צריך שופטים שיתקנו, שאדם לא יעשה עוול לשני בבחירתו החופשית, יגן עליו. זה הרצונו של הקדוש ברוך הוא, שככה יהיה העולם. לכן הוא שותף לקדוש ברוך הוא, מעשה בראשית. ושמואל הנביא מתרוצץ בכל ארץ ישראל, רץ ממקום למקום לעשות משפט, שהם יבואו אליו, ככה סברו בניו, שהם יבואו אליו, יש לו לשכה, יש מזכירים בלשכה, וצריך לשלם להם, צריך מנגנון, לא, ביקורת עליהם, לא. שמואל, הוא לא צריך כלום, הוא הולך ממקום למקום, ביתו אמו, הוא מביא אוהל, מביא לא יודע מה, מיטה, מתקפלת, כיסא, ולא מבקש גרוש. את שור מי לקחתי? לקחתי בתשלום? לא לקחתי בתשלום. שהם יבואו, הם לא יבואו, לא מעוניינים לבוא. העני יגיד לעשיר, אני מזמין אותך לשם, הוא לא יבוא. ככה הוא במקום, מסר נפשו, שמואל הנביא, לרוץ ממקום למקום. אחר כך היו שופטים, לא עשו ככה. הם שופטים, נקראים שופטים, בראש מערכת השיפוט. והיא בשלוט השופטים, אוי לא לדור ששופט ששופטיו, השופטים לא מילאו תפקידם. כי אמרנו, העניינים העליונים הם צריכים להתבטא במציאות. שבת, יוד, עמוד א', זה אותה מעשה, אותו מקום, רמאמי ורבאסי, הוו יתווה וגרסה בני עמודה, היו יושבים ולומדים תורה בין עמודים, הנה, פה יש עמוד, עמוד, יושבו בין עמודים, וכל שעתה ושעתה, כל שעה ושעה, הוו תפחי האיבדה, האיברה דדשה, היו דופקים על מפתל הדלת, ואמרה, מי עיקה דעית לדינה, אם מישהו יש לו דין, לעול ולעיתה, ייכנס ויבוא. כלומר, פתחו את הדלת של בית המדרש, דפקו ואמרו, אולי מישהו צריך דין תורה? אומר הרב, ערך הדין והמשפט התורי הוא גדול מאוד. באשר רק הוא קובע על התורה את החותם המיוחד שהיא תורת חיים. לא תורה שלא נוגעת לחיים, לימודי, תיאורטי, לא, זה בחיים. כלומר, שצריך שתהיה התורה מתייחסת אל החיים המעשיים בתור מהירה לנתיבות החיים, לעיר, איך מתנהגים. ולא רק לקירה, בתור חוכמה נאצלת לבדה. היא חוכמה נאצלת, אבל לא רק. על כן, באשר רושם
החלק המשפטי שבתורה הוא גדול מאוד על החיים. יש עוד דברים בחיים, כלכלה, ביטחון, אבל אחד מהדברים זה המשפט. כי החיים החברותיים אי אפשר שיתקיימו בלא כוח דין ומשפט. כי באופן טבעי יש סכסוכים. והלווית, לא הלווית, כן שילמת, לא, כן, שברת לי. אין מה לעשות. וכאשר התורה מנהגת את כוח החיים במשפטיה, ניכר רישומה מאוד בחיים. משפטי התורה, או, רואים? ופועלת בזה שגם על שאר אורחות החיים תהיה התורה שולטת. זה חידוש. זאת אומרת, יש הרבה תחומים בתורה, אבל אם יש משפט שזה הדבר הכי חיים, זה מקרין הבנה, בקרה, נכונה, בכל ענייני התורה. אורות התשובה, י' ג' בהתחלה, אחד מהדרכים המיוחדות לעם ישראל לעשות תשובה, זה ללמוד דיני ממונות. בבקיאות ובחריפות, כמו חושן משפט. אין הכוון ללמוד דיני ממונות, השור שנוגח את הפרה הוא צריך לשלם, אז אם אתה מנגח את חברך במילים, אתה זבקש לך כזה. אמת, אבל לא לזה מתכוון. אדם לומד חושן משפט, זה מסדר לו את הראש במשפט. וזה משפיע על הכל. כמובן, הוא אומר שם באורות התשובה, זה לא סותר, צריך ללמוד אמונה, דברים עליונים, אבל משפט. על כן, היו מזהירים שעסק תורתם של שני החכמים האלה, העיונית, בית המדרש, עיוני, לא יפריע את מהלך ההשלטה המעשית על החיים המעשיים מהשפעת התורה. ניזהר מאוד, לומד, שקוע בלימוד, ולא שם לב שבחוץ יש עוול. לכן דפקו בדלת, יש פה עוול, שרק אז תצא תכלית התורה אל הפועל בהיותה מתפשטת על אורחות החיים המעשיים. על כן, בתור השלמה לשקידתם העיונית, זה השלמה, כמו שלמדנו. ואלה, דבוק גרסה ביני עמודה, היו לומדים בין העמודים, מה אכפת לי בין העמודים, לא בין העמודים. אז הוא מציע, אולי להזכירם גם כן על עמודי עולם, שהם האמת, הדין והשלום, שהם שלושתם, שעל שלושתם העולם עומד. אז יש העמוד של הדין, לא רק אמת ושלום, וכולם כלולים בדין, כן אמרו לך מזרח לברכה, כן אמרו שנעשה דין באמת ובשלום. כלומר, הדין עושה שהאמת היא אמת, והשלום הוא שלום. הבו תפריע איברה דדישה, דפקו על הדלת, להורות שפתחי התורה מפולשים המה לדרך חיים, להוציא מהחושבים, להסתפק בעסק התורה, מצידה עיוני, לבדו, ואינם משתדלים להגביר את השפעתה על החיים המעשיים. מי הם האלה? כמובן, במיוחד הנוצרים, שזלזלו במשפט. כמבואר, במאמר של רב ציודה, תיבות ישראל, חזית, דתית, מאוחדת, מה יהיו העקרונות, החוקה וזה, שלושה דברים. שבת, כשרות, משפט. צריך הכל, אבל זה החוקה. ושלושה דברים שהנצרות זלזלה. זלזלה בכשרות. מה זה משנה מה אוכלים? הם אמרו, לא חשוב מה שנכנס אל הפה, חשוב מה שיוצא מן הפה. לא נכון, שניהם חשובים. ומה זה משנה שבת? אותו האיש, חילל, בכוונה, שבת, לפני כולם, בית המקדש. מה
מה זה משנה שבת עם זה? וזלזל במשפט. הוא חייב לי כסף, הוא לא משלם, הוא שבר לי. מה זה משנה עולם הזה, שבר לא שבר? מלכות השם, היא לא בעולם הזה, היא בעולם הבא. העניים בעולם הזה, יהיו עשירים בעולם הבא, בלה בלה בלה. זלזול באדם שנעשה לו עוול. לא נכון. ולכן, שהשלמים הללו, רבי עמי ורבי אסי, רב עמי ורב אסי, אם כל עוצם קביעותם בחלק העיוני שבתורה, אמרו מן דאית לית דינה לעול ולתה, ולא יחוש על ביטול תורתם העיונית, כי זהו יוסודה של תורה וקיומה, תכליתי, להראות קיומה בפועל בחיים המעשים החברותיים. זה לא ביטול תורה. זה התורה. התורה צריכה להתקיים במעשה, ואין מה לעשות. יש בעולם באופן טבעי חיים יחד, עוול או לא, חוסר בירור, צריך לתקן. גם שרחנו לומר שעוד לפני מתן תורה, שם שם לו חוק ומשפט. על המשפטים הצטווינו במראה. זה לפני הכל. ולכן, פרשת משפטים מתחילה בהכי חלש. מי זה הכי חלש? עבד. הוא באמת מסכן. הוא משועבד. לא. איך הוא נעשה עבד? עבד עברי מדובר שם. או שהוא גנב. חמור מאוד, מגיע לו. מגיע לו להיות עבד, וזה לא סיבה להתנכל. בית, הוא אני. אין לו מה לאכול. מאחר את עצמו. אז הוא חלש. לא. לא להתאמר בו. אסור. רק שש שנים. ואם זה לא ממלא את החוב, לא ממלא. אי אפשר יותר משש שנים. ואם באשתו יבוא, ואם בד ישאו, ואשתו יצא. לא לחמוס את אשתו. וגם אם הוא רוצה להישאר, אל תישאר, אל תישאר. מצב כזה. קל וחומר מי שמוכר ביתו לאמה, שאי אפשר להתאמר בה. ואם אתה רוצה להתחתן איתה, מזל טוב. אבל שרע, עונתה וכסותה לא יגרע. היא לא סוג בית. ידוע, את ההתעללות הנוראה בעבדים, באמריקה, היום ונורא מה שהם עשו להם. אי אפשר לתאר. באמריקה ובקנדה. נורא. גם לאינדיאנים. אבל אלה היו עבדים, קנו באפריקה. היו זמנים שאסור היה סחר עבדים. אז איפה היו דוחפים את כל העבדים בתחתית הספינה, לכלוך, בלגן, אין שירותים, אין כלום, מחלות. ואם היו באות ספינות של פיקוח, אם היה לא סחר עבדים, ראו מרחוק, זרקו את כולם לים. רואים? נקי. ככה זרקו לים 2 מיליון, כדי לא להתאפס. זה אי אפשר לתאר. איזה רישות. מה הוא יכול לעשות העבד? הוא מסכן. אם הוא בורח, חותכים לו את האוזן. בורח עוד פעם, מורגים אותו. מה הוא יכול לעשות? אחר כך, אחרי העבד, מכה איש ומת. הוא מסכן. הוא מת. מה הוא יכול לעשות? הוא לא יכול לתבוע בבית דין. לא משנה, אנחנו נתבע. אפילו לא תיקחו כופר לנפש. אשתו אומרת, עזבו, עזבו. הוא מוכן לשלם לי כסף. לא. אני לא אטפל בזה. ואם זה בשוגג, עיר מקלט. לא היה בכוונה. היית צריך להיזהר. אתה מבין, הגרזן, זה קורה. אתה יודע שזה קורה, אבל אתה לא בודק.
למה אתה נוסע כמו מטורף? טוב, נוסע כמו מטורף, הפוסקים אמרו, זה לא שוגג. זה שוגג הקרוב למזיל. יש דבר כזה. יש פה אבנים, אין מה לעשות איתה, זורקים אותם דרך החלון. זה שוגג קרוב למזיל. כי אתה יודע שעוברים שם אנשים. גם מכה ורוצח, אין. ממזבחית ייקחנו למות. ומכה אבי ואימו, מות יומת. גם ההורים הם חלשים. הם אוכלים, והם סבלנים, וזה... יש לפעמים הורים שמתאמרים, אבל הרבה פעמים הבנים מתאמרים והם... לא. אפילו מקלל אבי ואימו. מות יומת. גונב איש! או, סחר עבדים. הוא גונב איש. אמריקאים, אפריקה, גנבו אנשים. מות יומת. וכן הלאה, וכן הלאה. אבל, בסדום, הכל היה מעוות. החוקים היו מעוותים. לא שלא היו שופטים, היו שופטים. הייתה מערכת משפטית, אבל היא לא הייתה ישרה. האם אני רומז פה לרפורמה המשפטית? אני לא רומז, אני אומר בפירוש. חוקים מעוותים, היו חמישה שופטים, כל אחד מומחה בשקר אחר. חטאת ציבור, זה לא אדם פרטי, זה מערכת משפטית מעוותת. מקום המשפט, שם הרשע. מקום הצדק, שם הרשע. שררתי בני האלוהים. ויכול האנשים כל אשר בחרו, שפי פירוש אחד, האלוהים זה הדיינים. ניצלו את כוחם. רק גם שררתי כרם נבות. הוא לקח כרם נבות על פי פסיקת שופטים מושחתים. בסדום, מי שפצע את חברו, היה צריך ל... היו אומרים, הוא פצע אותך? כן, הנה. יצא דם, שלם על הקזת דם. מי שהוא פצע את אליעזר עבד אברהם, טבע אותו, הוא פצע אותך, שלם לו. אמר אליעזר, אין בעיה. לקח אבן, זרק על השופט, פצע אותו, אמר, תשמרו את העודף עליו. מושחתים. עכשיו, זה הדבר הפשוט. אבל, גם זה לא מספיק. אלה המשפטים אשר עושים לפניהם, בפניהם ולא בפני גויים. אפילו דיניהם כדיניהם. הם פוסקים אותו דבר, אותו תשלום, אסור ללכת. ככה נפסק ברמב״ם, בשולחן ערוך, בגמרא. מה אכפת לך? הם פוסקים אותו דבר. נכון. אבל לא אותו נימוק. לא עשה לכם לכל גוי, ומשפטים בל ידעום. מה זה משפטים בל ידעום? יש להם מערכות משפטיות. זה לא אותו עיקרון. מה ההבדל? שמות הראייה, תפריש משפטים, שנת תפריש צדים. אלה מוסיף על הראשונים, בני נוח. שם היצור זה נוח, תורה שלנו. זה חברתי אנושי, זה אלוקי. הוא מביא. מביא בשם הזוהר. זה דת תחתון, זה דת עליון. דת עליון מעל האנושי, מעל ההיגיון. וישב שלמה על כיסא השם. כלומר, המשפט של הגויים הוא חברתי אנושי, הם חייבים.
שבע מצוות בני נוח. אחד מהשבע מצוות דינים. שלנו הוא אלוקי. במה זה ביטוי? במסקנה ובשורש. במסקנה יש שבע מצוות בני נוח. ומה לגבי הפרטים? הרבה אומרים, הפרטים כרצונם. מסיקים מסקנות כרצונם. מוסבר שוט הרמה, יוד. אבל אצלנו, גם הפרטים, הכל צריך להתברר על פי תורה. ולא על פי ההרגשה של הדיינים. מה שנקרא עכשיו מדינת ישראל, בג"ץ, עילת הסבירות. זה סביר, זה לא סביר. אתה לא מחליט מה סביר, תחליט מה סביר, מה לא סביר. העם יחליט. ואצלנו ריבונו של עם יחליט מה סביר, מה לא סביר. כלומר, לא רק הכללים, ואצלם הפרטים על פי עומד הדעת, מה שנקרא היום עילת הסבירות, אלא גם הפרטים הם על פי ריבונו של עולם, כמו ששוברים את הראש בגמרא. זה מצד המסקנה. יש מצד השורש. למה צריך מערכת משפטית? הרי כולם מסכימים שצריך, אבל למה? שמונה קבצים קובץ בית עמוד רש סמר זין. העונשים החברתיים, החברותיים, בייחוד בשביל היזק ממון, יש להם שני מקורות נפשיים. שני סוגי נטיות נפשיות שדוחפות לזה. טוב ורע. מקור טוב למשפט, מקור רע למערכת המשפטית. האחד נובע מתוך ההכרה שאסור לעשות עוולה. אנחנו לא מסכימים שיעשו עוולה. מה עושה עוול? צריך שיבשר. למה? כדי שתתחזק ההכרה הטובה הזאת. מי שעושה עוול יקבל עונש, כולם יבינו. אנחנו, לא, אנחנו נגד עוול. זה הטוב. והשני, בא מתוך צרות עין, שהאיש האחר אין לו ליהנות בשלי, או לנגוע בשלי. לקחת את שלי, זה שלי. שלי, שלי. שלך, שלך, שלי, שלי, מידת סדום. אתה לא תיגע בשלי. נגעת בשלי, תחטוף מכות. אסור. זה מתוך אגואיזם. מפני שההרגשה של השלי ושל העני היא חזקה ומגושמת באין שיעור. כל המשפטים שהם הולכים בלא מקור אלוקי יונקים ממקור רע, וכל המשפטים האלוקיים אין בהם כלום מרע, כי אם הכל נובע ממקור הטוב של האמת והיושר של עצמו. לפני 150 שנה הצליחו לפענח כתב היתדות, כתב קוניאפורמי. קודם לא הבינו כלום, והצליחו למצוא. כי מצאו איזה, לא יודע מה, עיגולצ'יק, שהיה כתוב בכתב יתדות, תרגום ליוונית, וגם אמירת השפה האשורית כתוב באותיות לטיניות, מבינה? מבינים? כמו שאני כותב, כיסא, K-Y-S. ועל ידי זה התחילו להבין, וחיברו וחיברו וחיברו, הבינו את הכתב, מצאו חוקי חמורבי, משם משה רבינו לקח.
כי יש דברים בחוקי חמורבי דומים למה שכתוב בתורה. הוא לקח משם. כמובן, הרבה יהודים מאוד התרגשו והתמוטטו וזועזו. יש כתוב על זה במאמר עדר היקר. עדר היקר. ובפירוש של עדר היקר יש עריכות גדולה על זה. למשל, מי שגונב, יומת. אתה לא תגנוב ממני. איפה זה כתוב בתורה, מי שגונב יומת? בחוקי חמורבי? יוסף ואחיו. מי שימצא אגבי וידו יומת. מה זה יומת? חוקי חמורבי. לשיטתך. מהנדס בן הבית. הבית התמוטט על בן אדם באמת. הורגים את המהנדס. אם הבן של הבן אדם נהרג, הורגים את הבן של המהנדס. הבנתם? כי הבן שלי נהרג, הבן שלך שום, מוצאו אותי מן הכלים, שהוא ימות. אל תקרא חמור רבי, אלא חמור רבי. זה רבי חמור. זה רע, מה שכתוב שם. זה נקמה. וענפים, זה השורש. וענפים יש בהם מן השורש. פעמים בגלוי, פעמים רק באלם. הנפקמינות, המעשיות, מתחלפות. לפעמים אתה רואה, לפעמים אתה לא רואה. ומשפטי הגויים ברובם נובעים מן האנוכיות הגסה הזאת, שעליה בנויה החברה הפוליטית של האנושיות, עד אשר לא בא למידה הנבואית העליונה, של וחיטטו חרבותם לעתים. אחת היא מלחמת השם של ישראל, שיסודה הוא רק הגברתה של האורה האלוקית, הדורשת יסוד המשפט ממקורו הטוב. אבל זה לא טוב. זה סוג של לא טוב. צריך להילחם נגד זה. ובכל מקום, שאתה מוצא אגוראות, כלומר בתי משפט, אגוראות של גויים, אף על פי שדינם כדיני ישראל, אסור לדון בפניהם, שנאמר, ואלו המשפטים אשר תשים לפניהם, לפניהם ולא לפני גויים. למה? אם מפוסקים אותו דבר, כי המקור של החברה האנושית המפורדה ללאומים, לוחמים זה בזה ולא רחמים. אתה לא רואה שהגויים לוחמים? כמה נהרגו כבר באוקראינה וזה? שכחתי. 300 אלף. הם רעים, האנשים האלה. כמה נהרגו בסוריה מלחמת אזרחים? 500,000. הם לוחמים עם בעם, וגם בתוך העם מלחמות. לוחמים זה בזה בלא רחמים. יונק הוא עדיין ממקור הרישה. והצורה המשפטית באה לא מהמלחמה נגד האבל בכלל, אלא מהרישה וצרות העין נגד האיש האחר שאינו בעל אותו רכוש. וההזדמנות הארעית שנתדמו הדינים, במקרה, הרי, בצורתם החיצונה, אינה יכולה לתאר את הזוהמה המקורית של נטיית הנפש שיסוד המשפט יונק ממנה. כלומר, זה רבינו הרב צבודה אומר, יש שני חילול השם נורא במדינה, החינוך והמשפט. חינוך מלמדים, דברי כפירה, לא דברי תורה. והמשפט שהוא משפט הגויים, שהוא לא משפט ישר. סיכמנו, היסוד הוא ממקור התורה. שלא יהיה עוול, שיהיה צדק, שיהיה יושר, ידאגו לאנשים. טוב, כן. איך הגויים יכולים לבנות מערכת
הם לא יכולים. אלא אם כן, יבקשו מאיתנו. הרב הרצוג, רב ראשי ישראל, קודם היה רב ראשי אירלנד, והוא ידע אנגלית וידע כל החוק שלהם, הוא כתב ספר של משפטי התורה. לא זוכר את השם. Major Trends of Jewish Law. הכיוונים העיקריים של המשפט שלנו. הוא מביא שם גמרות, ראשונים, אחרונים, קצות, סברות, אבל הכל מוסבר בצורה שגוי יכול להבין. תלמדו מזה. חבל שזה לא מתורגם לעברית. הוא מסביר סברות, דקות, זהו. אז אמרנו, יש חקירה. האם שבע מצוות אינו אחר כך מה שהם רוצים, או גם אחר כך הם צריכים לשאול אותנו. איך אנחנו מסבירים שם את זה? מי עוד רצה לשאול? מה השייכות של כל העבדות לימינו? אתה שואל, האם היום יש עבדים? יש עבדות. בהרבה מדינות בעולם יש עדיין עבדות. מדינות ערב, מדינות אחרות, מדינות זה, דאעש, תופסים אנשים, מוכרים אותם לעבדים. זאת אומרת, יש עבדים ממש. ויש גם עבדות לא רשמית. שאדם עובד כמו חמור. הוא לא יכול לעשות כלום. אחרי תזרקו אותו. לא יהיה מה לאכול. ילדים עובדים בהרבה מדינות. ילד קטן עובד. קשה מאוד. אחרת, כי לאבא שלו יש חוב. כי להלוואה. כי לא אוכל. ילדים ילדות. עובדים בעבודה מסוכנת, במכרות, והבנות, בזנות. וזה ככה בהרבה מדינות. אל תגידי בית ספר וזה שטויות. אז אנשים חייבים לעבוד כמו חמורים, אחרת לא יהיה להם פרנס למה לאכול. אז זה גם סוג של עבדות, הדבר הזה. לא מצא חן בעיניך, תלך. לאן הוא ילך? אנשים עבדו במכרות. אז, מתי זה התחיל? 100 שנה? 150 שנה? נשמו פחם, קיבלו זיהומים בריאות שאי אפשר לרפא, ומתו. לפעמים היה פיצוץ, נפל עליהם הגלריה, נפל, מתו. עשו שביתות, שביתות, שביתות. ילדים עבדו, היה חוק להגן על הילדים שלא יעבדו יותר מ-14 שעות ביום. ילדים, מניחות, לא מצא חן בעיניך, לך, ניקח אחרים. עשו שביתות, לקחו אחרים. עשו שביתה לאומית, הביאו ממדינות אחרות שלא אכפת להם. אחד כתב ספר שלם על זה, סופר צרפתי, אמיל זולה. הוא מפורסם. הוא שכתב, אני מאשים במשפט דרייפוס, ספר שנקרא ג'רמינל, לתאר, בצורה של רומן, לא משנה, בצורה נוראה מה קורה שם, ובשביל זה הוא היה שם 6 חודשים. לא מרחוק אליגנטי. הרב קוק כותב ביגרת. העבדות שבתורה היא לאין ארוך, אפילו שבית גוי, כנעני, היא לאין ארוך יותר טובה ממה שקורה במכרות. גם בבית כנעני אפשר להתעלל. פה מה שכתוב זה עבד עברי. בבית כנעני, היום ונורא מה שהיה שם. והיום זה גם קיים. בהרבה מקומות, סוג של עבדות. מה, אז יש אנשים אמרו, שכחתי נקרא ארגון הזה, לא לקנות משם. איך קוראים לזה? יש תו כזה, הכשר כזה, שזה לא על ידי אנשים שמשועבדים כמו עבדים בגלות, לא לקנות משם, שזה לא משם
אז יש עיגול. מה? סחר הוגן. יכול להיות, סחר הוגן. ואז לא קונים משם. ואז זורקים משם את הילדות ואת הילדים. ואז מתפרנסים בזנות. זאת אומרת, זה הכוונות טובות, התוצאות לא טובות. עובדים בכמו חמורים שם, אבל זה יותר טוב מאשר ילדות בזנות. הקיצור, על פני כדור הארץ המצב לא תקין. ובארץ ישראל אין סחר עבדים. ודאי שיש. אתם לא רואים כל המסכנים האלה באתרי בנייה? לא יודע מה, זה סינים וזה וזה. עובדים בחצי גרוש. שהתלוננו. לא, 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 תלך. סחר נשים. ממולדוויה וכולו. אומרים לה, תקבלי פה מזכורת, תעבדי בתור מלצרית, כמו אופר, אופרית, שומרת על ילדים, וכולו, נסדר לך הכל, אז בשביל לבוא, צריך לשלם $1,000, ואחר כך תחביר הרבה, מגיע לפה, שורפים את הדרכון, מכריחים אותה לעבוד בזנות. היא לא רוצה. היא לא יכולה לעשות כלום. כי פה שואה בלתי חוקית. על המקום יזרקו אותה. שיזרקו אותה. לא. אלה הסוחרים ממולדוויה אומרים, אם את פותחת את הפה, אנחנו נתנקם במשפחה שלך במולדוויה. יום אחד, לא זוכר, ארגון זכויות האדם של ארצות הברית אמרו, אתם מצב כל כך גרוע, אם אתם ממשיכים בזה, נפסיק לעזור לכם. כלכלית או לא יודע מה. כתבתי על זה הרבה מאמרים. אמרתי, איפה ארגוני אנשים? ארגוני אנשים, לא חמור. כן אישה יכולה לקרוא במגילה, לא... עזבי, עזבי, תקחי את המגילה. אבל איך את שותקת מול סחר בנשים? כתבתי מאמר, אז מישהו תקף אותי. אבל הם גויות. גוי, אני לא חייב לעשות חסד. אבל אסור לי לעשות עוול. וכולם יודעים, כולם מכירים, יודעים מהם הסרסורים. זה לא סודי הדבר הזה. אנשים צריכים לבוא עם מקלות אל הסרסורים, לשבור להם את הפרצוף. 1,000 נשים. עם 2,000 מקלות. וזהו. מה זה פה? בגלל לחץ אמריקאי זה ירד. אבל זה עדיין קיים. וגם רצו להתחיל לעשות את זה מאוקראינה. פליטות מאוקראינה, אין להם כלום. איפה שהם בורחים שם באירופה, אין להם להתפרנס אלא בזנות. יש לה ילדים, צריך לפרנס את הילדים בזנות. וכבר נוצרו קשרים איך להביא חלק לארץ. אנחנו מאמינים אותך, נלחם נגד סחר נשים, אחר כך סחר גברים. תסתכל בוויקיפדיה, סחר נשים בישראל. הקיצור, יש עוד מה לעשות בתחום הזה. חזק ואמץ. מה, לא נגמר עם השאלות שלכם. אתה אומר שהגויים חייבים ללמוד מאיתנו את המשפט. איפה זה כתוב? לכאורה הגויים עושים מערכת משפט. זה בעצמו עושה שהאיש הזה הוא לא חיים בעולם. אתה חושב, זה זוכר בעל פה. זה מחלוקת האחרונים. אני אקרא עם אחרונים. אני לא זוכר איפה הם. כי... מניין לנו שההסקים שלהם נכונים? אולי זה הסקים לא נכונים. כמו בסדום, תשלם על הקזת דם. בדיקת דם בחינם, קיבלת. אז ככה יש אומרים. אני חושב, הרוב לא חושבים ככה, יושבים ככה. איפה תמצא אותם? תחפש, תמצא.
שאל את הרב דוד כהן, יודע את הכל בעל פה. חוץ מדבר אחד שיגיד מחר שהוא עוד לא יודע. הוא גם יודע. טוב, הקיצור. מחלוקת האחרונים. הדבר הזה. אז הוא כתב ספר שלם, הרב הרצוג, על המשפט שלנו, שיראו. אבל במקום זה בארץ ישראל, שופטים כמשפט הגויים, כמו שאמרתי פעם בצהריים, יותר גרוע. בכל הדמוקרטיות שבעולם, אין השתלטות של מערכת המשפט בצורה מעוותת כמו פה. דמוקרטיה, דמוקרטיה. לא נכון. בכל הדמוקרטיות בעולם זה לא כך. קיצור, יש עוד עבודה. עד כאן. אני צריך לתת עוד שיעורים.